לפני 50 שנה בערך, היה מקום, יש מקום בארץ ישראל, בירושלים, שנקרא מצפה הבית, שמנו אתה יכול לראות את הירדן, הים המלח ואת הים הגדול. ויש שם בן אדם שהוא אחראי על המקום, ובאים אנשים בראש השנה לעשות את התשליך. אוקיי, הבן אדם הזה מסתובב, הוא רואה פתאום שלושה בחורים מסתובבים ומחפשים, מחפשים, מחפשים, הוא רואה, ובאמת מה הם עשו, הם שאלו איפה אפשר לראות ים. אז אמרו לו על מצפה. אז הוא הולך למעלה, הם הלכו למעלה, שלושה בחורים, ואומרים את התפילת השליח עם דמעות. כזאת התרגשות. הבן אדם האחרי שאל אותם, תגיד לי, מה? מה הסיפור פה? הם מתחמקו. ראה שהם לא רוצים, לא דיבר. באותו מקום באים הרבה פעמים אנשים, גם בסוכות, בפסח, כל השנה הוא לא ראה אותם. עברה שנה, הפעם הם כבר לא חיפשו איפה רואים, הם כבר מכירים את המקום, באו למקום בראש השנה. והממונה אומר, ברוכים הבאים, הוא נזכר, זה נשאר לו, נשאר לו. הוא שואל את האנשים האלה, הוא אומר להם, תגידו לי, מה אתם עושים פה, מה אתם מתרגשים כל כך? הם לא רצו לענות לו. בסוף הם סיפרו לו. אנחנו היינו ילדים קטנים, שהיינו גרים בפולניה. שהנאצים ימח שמם נכנסו, אספו את כל ההורים שלנו, את כל הילדים שלנו, ואמרו לנו שאנחנו צריכים לאסוף את כל הדברים, את כל הפקלך, ונוסעים. האבי ואמי החליטו לברוח, הם כבר שמעו שמועות, אבל מה עושים איתי? היה להם אפשרות לשים אותי במנזר, אבל הם נקראו מה לעשות או מה לעשות. באו לרב של אותו עיר, והם שאלו את השאלה, בפוסקים היה בזה המון שאלות, אם מותר היה לעשות את זה או לא. אז הרב הזה אמר ככה, אתם יודעים שההיטלר אמר שמה הוא רוצה? הוא רוצה לאבד את היהודים, הוא רוצה להרוג יהודים. המצווה היום הכי גדולה, להישאר חיים. זה המצווה שלנו. תלכו למנזר, אבל תעשו שתישארו חיים. אמרנו לו, רב, אנחנו ילדים. נבוא לשם, נהיה בכנסייה, ישפחו עלינו מים שאצלהם להבדיל להבדיל, מים כתושים הם קוראים לזה, מים תמאים, ואנחנו נאבד את כל היידישקייט שלנו. ואבא שלי עומד בוכה, מה יהיה איתם? אומר הרב, כל שנה, בראש השנה אתם זוכרים שאבא הולך אתכם לעשות את התשליך? איפה שלא תהיו בראש השנה תלכו לעשות תשליך. ושם תכוונו לשפוך את המים האלה שהיזו עליכם, שזרקו עליכם בכנסייה, לשפוך אותם בחזרה, שאתם נשארים יהודים. ואז אותו אחד מהם, אחד הילדים אומר, אחד זה שסיפר, בראש השנה הראשונה עשיתי את זה. באתי, ואני רואה עוד ילדים עם בגדים של כנסייה, ובאים אל התשליך. לא הבנתי מה הם עושים. בשנה הבאה, עוד פעם, אותם ילדים באו, הם היו קבוצה של כמעט 10 או בסביבות 10 ילדים, שעמדו אותם ביחד. נזכרתי גם בשנה שעברה ביחד. הסתכלנו, איבדנו אחד בשני. לא דיברנו, אבל עוד איך דיברנו. איך שדיברנו. לא היה לי ספק, הילדים האלה יהודים. במשך הזמן התקשרנו, ובשנה אחרי זה אמרנו את התשליך כולם ביחד. וכל אחד הזכיר איזה מילה ביידיש, אגיטנטוק, אגוטנאך, הזכירו לנו מילים ומנהל יהודים שנזכרנו בזה. אחרי המלחמה התפזרנו. אנחנו השלושה נפגשנו פה בארץ. והחלטנו, אנחנו ממשיכים את המסורת. וכל שנה אנחנו באים לפה בשביל להגיד את התשליך.